היי, תודה על הברכות. והיו חיי שרה 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים שני חיי שרה. זה כך הפסוק אומר. ואילו התרגום, יש דבר מאוד מעניין, התרגום אומר ועברו חיי שרה 127 שנים שני חיי שרה. לא עשה הפסקה. בפסוק כתוב 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים. ואילו אצל אונקלוס עליו השלום הוא כותב 127 שנים שני חיי שרה. מה קרה פה? אז יש מדרש שלפי הקושיה על המדרש נבין מה היה פה. המדרש אומר, אמרו לאדם הראשון, מה תאמר על שרה, מה אתה אומר על 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים? אמר להם, אני קורא ולא מתרגם. זאת אומרת, אני לא קורא, לא קורא כמו אונקלוס. מה פירוש? כתוב בזוהר הקדוש, שלא עליכם ולא יבוא ולא יהיה, כל אדם מישראל, אפילו צדיק, בשעת פטירתו, רואה את אדם הראשון. מחוץ לכל מי שהוא פוגש, את ההורים ואת יש אומרים גם את הרבנים שלו, או אלה שהוא היה לומד את התורה שלהם, או אלה שהוא יישב את דבריהם, מהר גדול בתורה, אז באים לקראתו. המנוסף להם, יבוא אדם הראשון לכל אחד. ואז אומר לו האיש, אותו אדם שנפטר, לאדם הראשון, תראה מה גרמת לי. אומר לו אדם הראשון, שהוא בעוונות שלו, כל אחד יש לו עוונות, חבילה משלו. עכשיו השאלה הייתה, מה עם שרה אמנו? שרה אמנו, לפי הפרשה, זה כתוב בפסוק, 100 שנה, 20 שנה, 7 שנים. והראשי במקום הרגיש בשאלה והביא דברי הגמרא. הגמרא אומרת, בת 7 הייתה כמו בת 20 ליופי, ואילו, או יותר נכון, בת 20 כמו בת 7, ואילו בת 100 הייתה כמו בת 20. כמו שלמעלה בדין של מעלה לא מענישים אלא מ-20 ואילך, אז מ-20 יש בר דף גיליון של האבונות, שרה אמנו לא היה לו גיליון של האבונות. עד גיל 127 היה כל חלק. אז יקשו לאדם הראשון, נו מה אתה אומר על שרה? למה שרה נפטרה? בגללך, שאכלת מעץ הדעת. אז הוא אומר להם, אני קורא ולא מתרגם. למה? כיוון שהפרשה הקודמת כתוב, שרה אמנו מרוב, תראו כמה אוהבת אותנו, כמה היא דאגה לעם ישראל, ראתה מה כתוב שם, את בן הגר המצרית אשר ילדה לו לאברהם מצחק. והגמרא דרשה מה זה מצחק, עבר 3 עבירות עם מח וידע שמם של הגויים, 3 עבירות, מצחק, היה עובד עבודה זרה, שנאמר, איך כתוב שמה? נו? ויקומו לצחק. מה עשו? עבודה, עשו עגל. אחרי זה, יש בשפיכות דמים, כתוב, יקומו נערים ויצחקו לפנינו. מה, היו עושים משחקים עם חרבות, מי הורג את מי? ובאילו במעשה העגל, שזה עבודה זרה, כתוב יקומו לצחק. ואילו בגילוי הראיות, מה כתוב? אותה מרשעת שהעלילה על יוסף הצדיק, עלילה, מה היא אומרת לו? הנה הביא לנו איש עברי לצחק בי, בא אליי וכו'. אז זה העבודה זרה, גילוי הראיות, שפיכות דמים, נקרא משחקים. לכן צריך להיזהר לא לשחק בטוטו, רבותיי. זה 3 עבירות יש שם. לכן עכשיו
בא שרה וצעקה, אני לא יירש בנעמה הזאת עם בני עם יצחק. וזה מה שאנחנו היום, אנחנו בצרה גדולה, שמחברים אותנו עם הגויים, ולומדים מהגויים את כל המנהגים שלהם. בת לא מוצאת חתן עד שהיא צריכה להכיר אותו אישית, עושים אתר היכרויות, כמו הגויים. אין שידוך, אין אבא, אין אבא, אין אמא, אין אף אחד. והם מתחתנים עם גויים וגויים עם גויות, ויהודים עם גויות, וכן על זה הדרך, והתבוללויות בכל מקום ומקום. נורא ורעיון, ומי שמדבר זה משוגע, או קוראים לו קיצוני, רדיקלי קיצוני, זה מנטורי קרטה, הבנת? ככה נהיה הדור שלנו. אז לאן הדרדרנו? לכן אמר, שאלו את אדם הראשון, מה תגיד עם שרה? אמר, אני קורא ולא מתרגם, אלא שרה אמנו, בגלל שהיא אמרה לאברהם, המסיע עליך. ככה היא אמרה לו. מה אמרה לו? אני הבאתי לך את שפחתי, כדי שיבנה ממנה, ותראה איזה בן יצא. אני לא מוכנה שהוא יחיה איתי, יחיה איתנו עם יצחק. ואז לקח וירע הדבר בעיני אברהם על אודות בנו, ואז לקח לחם וחמת מים, נתן אל הגר, שם על שכמה וישלחיה, חלס, אללה רוחי מנהון, לכי למדינות המפרץ, לכי למרוקו, לאלג'יר, לכי, אני לא יודע לאן, לוס אנג'לס שתלך. והיא חזרה בסוף, מה נעשה? חזרה ועוד פעם הולכת ובאה, אז זה מה שקורה, תראו כמה שרה אימנו היה אכפת לה מעם ישראל, מהחינוך של עם ישראל, איזה דור עתיד להיות. יש בזוהר הקדוש על הפרשיות האלה, כדאי מאוד לקרוא מדרש הנעלם, כי הוא כתוב בלשון הקודש, וזה מובן לכל אדם. שם הזוהר ממשיל את כל מה שכתוב פה, אמת ויציב, הרי לתורה יש פשט, רמז, דרש וסוד. מה הסוד של הפרשיות האלה? שם הזוהר, מי שקורא אותו, נהנה מאוד מאוד. זה דבר השווה לכל נפש. לא צריך להיות מקובל כדי לשבת וללמוד את זה. שם הזוהר מפרש שאברהם זה אב ורם. זה האדם, הנשמה שלו כעת בעולם הזה, ביותו פה בחיים, בחינת אברהם. שרה זה הגוף, הגוף לשון שררה, היא שולטת. הגוף, למשל, האדם רוצה לקום תיקון חצות, אבל הגוף עייף, מרדים אותו, לא קם בתיקון חצות. אז עושה אחר כך יותר מאוחר. רוצה להתפלל, בדיוק מביא עליו עייפות, הוא אומר לו, אתה רעב. וכן זה הדרך. ועוד ועוד ועוד, ולא מפסיק, ותאוות ועניינים, ובוא נטייל, והנה בא גיס שלך, בא מחוץ לארץ, בוא תקבל את פניו, בינתיים מפסיד שיעור תורה, מפסיד תפילה, מפסיד הכל. אז ככה זה הולך. אז זה שרה. אחרי זה, הגוף הזה, חוץ מאיתנו, הוא אחרי זה מתפורר. בטעם עוד שרה בקריאת ארבע, אומר מדרש הנעלם, מה זה קריאת ארבע? כל אחד מאיתנו מורכב הגוף שלו מאש, רוח, מים, אפר. זה ארבע. מה זה אש? איפה יש אש בגוף? החום. יש חום. לפעמים החום עולה ברמינן, זה מראה שהוא חולה. צריך לטפל. לפעמים החום יורד. יורד למטה מ-35, זה כבר מסוכן, מתחיל להיות מסוכן. צריך להיות איזון בחום. ככה זוהר אומר, תארו לכם, הזוהר מדבר גם רפואה. אחר כך יש רוח בגוף. מה זה רוח? האוויר, אתה נושם. אני נושם, אני מדבר, מוציא פחמימות ונושם חמצן. צריך לנשום אוויר טהור. הרי הנה ברמינן, הקורונה הזאת, מה זה? היא באה דרכי הנשימה ונדבקת בדרכי הנשימה ברמינן. לכן צריך להיזהר, לשמור מרחק. זה לא משחק, אדם משחק בחיים שלו,
שמתקרב לכל אחד ואחד, או אלה שהולכים בלי מסכות, זה סכנה. אני כעת הורדתי את המסכה בגלל שאני לא יכול לדבר אחרת, אבל צריך לשמור מרחק. השם הצילנו, זה לא דבר פשוט. וגם הלב, איך עובד? הוא פועם פעימות, בום, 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 בום. יש לו גם כן אוויר. ידידיה, פה ידידיה? תשמע, שמעת מה המדענים גילו? גילו דבר מדהים. מתברר שכדור הארץ, והנה כעת מתגלה להן כל מה שהגמרא, הראשונים כותבים, שהאדם עולם קטן והעולם זה אדם גדול. זאת אומרת, כמו שיש לך ראש ולב וידיים ורגליים וזרועות, ככה זה כדור הארץ. עכשיו גילו שבתוך כדור הארץ, באוקיינוס, ליד, לא יודע, איזו מדינה, שחואר של אפריקה, ליד מדינה אפריקנית, באמצע האוקיינוס, יש כל 30 שניות, יש פעימת לב של הקרקע. והם מקליטים את זה, ולא מבינים מה זה. עכשיו, כבר גילו את זה משנת, אמרו 13, כמה עבר זה לפי מניינם, כי עד היום 7 שנים. 7 שנים הם חוקרים מה זה והם לא יודעים עדיין מה זה. ויש כל מיני השערות. אז הם אומרים שיש לכדור הארץ לב והוא פועם. ומרגישים את זה בים, בגלים. אז אחד אמר זה צונאמי, אחד אמר זה הגלים מתנפסים לחוף, כל אחד אומר איזה סיבה, והכל מופרך והכל הם לא מבינים כלום. בקיצור, לאדמה יש כמו דופק, כמו שיש לך דופק, ואתה מרגיש את הדופק, איך הוא דופק? העובר במי אמון, נכון? מחברים את האישה שבאה ללדת למוניטור, שמעת פעם, היית ליד חדר לידה? היית, גם אני הייתי. אז יש שם המוניטור, אתה שומע טק, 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 את הלב שלו פועם. ככה גם האדמה פועמת. תאר לך מה זה, מי עושה את זה אם לא הוא? רוקע הארץ על המים, המכין מצעדי גבר. הוא ברא את העולם, תראה איך הוא משגיח על העולם. ואין הוא חפץ בהריסת העולם, שתבח שמו לעד. אז תראה מה הכוחו של השם יתברך, זה רוח. אז גם בבטן האדמה יש אוויר, שהאוויר הזה כל חצי דקה, 30 שניות, נותן פעימה. והם שומעים את זה, הקליטו. והמדענים יושבים לבדוק מה זה, וראו באיזה מקום זה נמצא, שם ליד הודו, סין, שם, בג'נם. וזה פועם. ויש כל מיני פרשנויות, כעת ויכוח בין המדענים, מה זה צריך להיות, והם כולם מסכימים שהם עדיין לא מבינים מה זה. זה גילוי בשבע השנים האחרונות. נו, מי יודע מה עוד נגלה עוד מעט, שיש גם מוח, יש גם זה. הם לא אומרים, יש G5, יש כאלה שהמציאו. הגוף ידוע מורכב מ-70% מים, לכן אדם זקוק לשתייה. גם האדמה מים, העצים, האילנות מים. בניין אני לא יכול לבנות אם אני לא מערב מים כדי לבנות אותו. בכל דבר יש מים. אחר כך, זה הזוהר אומר, אפר. אפר זה החומר הגשמי שיש בעצם הגוף. אז מה זה נותן? תשמע, הוא אומר, הזוהר מפרש את זה בדרך של קדושה. הוא אומר, האש היא גורמת לאדם להתעורר, להתחבר לבורא, יתברך שמו, לעבוד את עבודת השם. איך אמר מרן? התגבר כארי, לעבוד עבודת בוראו, שיהיה הוא מעורר השחר. אז זה האש שיש בקרבו. אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה. והרוח מה זה? הוא אומר, זה אוויר, תורה. הוא לומד תורה, איך הוא לומד תורה? הוא מוציא מהפה דיבורים, אז הוא נושם. על ידי זה יש שם אוויר, וגם אור, האוויר יש שם אור. אכן, רבנו יונה כותב, למה כתוב בגמרא, אסור להתפלל בבית שאין שם חלונות. והביא ראיה מדניאל, וכווין, פתיחן לבעיליתה כנגד ירושלם. מה היה?
יש שם חלונות. מה החלונות עושות? הפשט, ראשי הסביר, זה האור. אז הוא רואה את השמיים. אבל רבנו יונה מבאר פירוש נוסף, שדרך החלונות נכנס אוויר. ואם יש אוויר, אז המוח, האדם, המוח שלו צלול. לפעמים תראה, אם הוא יושב בחדר סגור, בחדר אטום, הוא מתקשה להבין ולהסביר דבר. אתה פותח לו את החלון, נכנס אוויר, זה דבר ידוע. אז פתאום הוא מקבל ככה. וכן גם היו צדיקים חכמים מוצאים, מטיילים קצת בהרים, וללכת, שואפים אוויר או בשפת הים, שמה ומחדש חידושים. אז זה על ידי הרוח. הרוח גורם לאדם שיעיר. ואחר כך מים, אותו דבר, אם הוא מתייבש, אז המוח לא עובד. על ידי שהוא שותה, אז הלב מחמצן את הדם, ועולה הדם הכי חשוב, מזוקק אל המוח. ואז הוא מחדש חידושים גדולים בתורה. מה נשאר? עפר. אומר, אתה יודע מה זה עפר? בוא אני אגיד לך. זה דבר טוב מאוד. קביעות. הוא יודע, כל יום אני בשבע במוסיוף. כל יום אני צריך לקום לתפילה בזמן בדיוק. יש לו שעון, אפילו השעון לא עובד, הוא יש לו שעון ביולוגי בגוף. הוא יודע, אני צריך לקום בנץ, הוא קם בנץ. הוא יודע, אני צריך להיות ער בחצות לילה, הוא ער בחצות לילה. וסיפר לי מורי רבי יהודה צדקה עליו השלום. שמעתי את זה מפיו לפני 50 שנה. כך סיפר לי. אמר לי שהוא היה תינוק, הוא נולד פה ברחוב, קראו לו פעם רחוב פישל, אחר כך עשו את זה רחוב חיים עוזר. שם באמצע הרחוב הייתה אמא שלו גרה שם. אמו הייתה, ואביו היה נוסע למצרים, הולך ובא בשביל מסחר ובשביל לפרנס את המשפחה. אז הוא היה תינוק. אז הוא סיפר לי שאמא שלו הייתה לוחשת לו באוזן בתחילת הלילה, שמע, זה מעשה מזעזע, והייתה אומרת לו, תעיר אותי היום ב-11 ורבע בלילה, אני רוצה להגיד תיקון חצות. ובדיוק באותה שעה שהוא הייתה אומרת לו, הוא תינוק, לא היה מבין, צועק באותה שעה. כל לילה, לפי מתי זמן חצות, אומרת לו, תעיר אותי בחצות, מעיר אותה דקה לפני חצות. תראה איזה נשמה קדושה. זכינו ללמוד תורה אצלו. אז תבין מפה מה זה העניין של קביעות. זה אפר. שאדם לא מוותר על קוצו של יוד. שבת זה שבת. אין שבת בבתי מלון. אין שבת בלטייל. לאיפה נעשה שבת? הפקה עלי, כי מה, עכשיו התחתנת, מתי תלמדי כבר לבשל וזה, מה זה, שבת זה לטיולים? שבת עושים בבית, בשביל מה קונים שולחן, בשביל מה קונים מפה, בשביל מה קונים בית ומטבח ורעיתים ואת כל זה, לכבוד שבת קודש. זה היופי. יש בית הכנסת, אני מתפלל שם, קבוע, ספר תורה מהודר, מוגה, אתה הולך, מי יודע, בבית מלון, איזה ספרי תורה, איזה קריאה, מי קורא בתורה, וואי, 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 אוי ואוי לה לאותה בושה ואוי לה לאותה כלימה. אז אתה מבין, זה עפר. צריך להיות איתן וכסלע לעמוד על שלו כל דברי התורה. עכשיו יש עוד דבר, לכן אמר, ותם הוצרה בקריאת ארבע חברון. מה פירוש בקריאת ארבע? אומר, לפי זה תבין שהאיזון אצלה בבריאות של הגוף לא היה בסדר. התחיל האיזון לזוז ולנוע, ולכן כשזה מופר, איך אמר דוד בתהילים, אין שלום בעצמאי מפני חטאתי. יש בר מינן, החום עולה או יורד, יש דלקות, יש כל מיני קריסת מערכות, ואז האדם חס לשלום, חוץ מכם, נפרד מהנשמה, והנשמה עולה למרום. אז זה בתה מוצרה, פקיעת ארבע עם חברון בארץ כנען.
ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. מה העניין שבא אברהם ולמה בקריאת ארבע? הרי למעשה קראנו בפרשה הקודמת שאברהם אבינו חזר מהעקדה, נכון? אז איפה הוא ישב? וישב אברהם בבאר שבע. ככה אנחנו אומרים כל בוקר. עכשיו מה הוא עושה בחברון? אז מהשמיים, אחרי שהיה באר שבע, נסע מבאר שבע לחברון, ושם נפטרה שרה ממנו. ואז הלך לקבור אותה. איפה קבר אותה? במערת המכפלה. האמת, מערת המכפלה זה עניין גדול מאוד וקדוש, וקשה מאוד במסגרת של השיעור הזאת להקיף. בכל זאת נגיד לכם כמה פנינים מהעניין הזה, מה שכתב רבנו אברהם אזולאי עליו השלום, שהוא זכה להיות שם. הלילה זה הפטירה שלו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הוא נפטר ביום שישי, פרשת חיי שרה. אז כך כותב הרב חידה, היה נכד נכדו. אז הוא כותב שם, מביא את הזוהר, שפתח גן עדן נמצא במערת המכפלה. ומשם נכנסים, ולכן היא נקראת מכפלה. מה זה מכפלה? זה מקום יחיד בכדור הארץ, שימו לב מה הוא אומר. שיש שם העולם הזה והעולם הבא מחוברים. כלומר, אתה נכנס לתוך מערת המכפלה, בהנחה שאתה נכנס, בוא נגיד, ואתה עדיין בעולם הזה, משם והלאה יש גבול, קו, שאתה חוצה ועובר לגן עדן. עכשיו, הנשמות שלנו, אתה עושה ביד ככה, אז תשמע שאתה כן, מחר לא תעשה ביד ככה. מחר בצהריים, שעה לפני חצות, מתי חצות? 24. ב-10:24, שעה לפני חצות, כולנו, הנשמות יתרות של שבת, יורדות מגן עדן, אז אנחנו הולכים להביא אותם בלי להרגיש. אנחנו יושבים פה, אחד קורא שניים מקרא, הוא הולך למקווה, הוא הולך להכין מאכלים, לעזור בבית, הוא הולך לשוק. אז באה נשמה יתרה של שבת, תבוא מגן עדן, כך אומר הזוהר, מגן עדן הארץ, ותבוא אלינו לכאן, והיא יושבת שמה, מחכה לנו עד שבת. שואל הזוהר, עכשיו גם הנשמות של המתים, חוץ מכם, אלה שנפטרו 12 חודש ראשונים, עדיין הם לא עולים להיראות את פני האדון השם צבאות, אלא הם פה בגן עדן התחתון. במלות להם 12 חודש, לא 11, אז זה טעות אלה שעושים הזכרה 11, אין לזה מקור. במלות 12 חודש, עולה נשמה מגן עדן התחתון לגן עדן עליון. וגם כל ערב שבת, כמו שאמרתי לכם, היום זה ב-10:22 בבוקר, הנשמה עולה של המתים שנפטרו השנה, הם עולים ועולים למעלה, כל אחד למקום הראוי לו. למעלה נשארים שמה עד מוצאי שבת. מוצאי שבת חוזרים בחזרה. שואל רבי שמעון, אז מה, אז גן עדן ריק בשבת? אומר, לא, גן עדן יש שם בשבת נשמות שלנו, החיים פה. הנשמות שלנו הן נמצאות למעלה. ונותנים לנו אותם במתנה בערב שבת. כל ערב שבת האדם מקבל אור גדול. לכן יש עניין ללכת את המקווה, לטבול ולקבל הארת שבת, ואז נתוסף הארת שבת. הרי כך כתבו עליו השלום רבי אלכסנדר זיסקין, בעל יסוד ושורש העבודה. היה הולך לטבול שעה לפני חצות, כמו שכתב רבנו הארי, במקווה. ויוצא משם, מתעטף בלבנים, ושם תלית על ראשו, תלית של שבת. והיה נראה כמלאך השם צבאות, כמו שכתוב בגמרא על רבי יהודה בר אלעאי. והיה לוקח שיר השירים,
וקורא אותו מילה במילה. והקדוש ברוך הוא היה מהמרום, שולח את המלאכים שלו לכאן, למטה, אתם שומעים אותי או אתם ישנים? הם עורדים למטה ושומעים את האמירה של שיר השירים. והקדוש ברוך הוא היה שמח באמירת שיר השירים שלו. אז מכאן אדם ילמד כמה צריך להכין עצמו לקראת שבת. ולשמוח, אני בא לקבל את השבת, את המלכה. בואי קנה, בואי קנה, בואי קנה שבת מלכתה. בשירה, בזמרה, בכל רעם, בכל שמחה. להיות ער, אז זה המעלה. מאיפה זה בא? דרך מערת המכפלה. דבר נוסף כותב הזוהר בפרשת החרמות, זה בפרשה שלנו, שכך כתב. פרשת החרמות כותב שלמשל אם אדם הולך לקבר אביו או קבר אמו או קבר איזה צדיק, נגיד הוא נסע לגרמניה והלך לקבר הראש, מהר"ם מרוטנבורג, קבור שמה, היה גאון עולם. הולך לקבר המורדכי, קבר הגאות מימוניות, כולם קבורים שם באותו בית ענבין. מתפלל שם, מבקש ומוריד דמעות, מבקש על הגלות, מבקש על הבעיות שלו, יש לו בת לחתן, יש לו בן לחתן, וכן זה הדרך. אז התפילה שלו עולה, הנפש של הנפטר נמצאת על הקבר, שומע הצדיק את תפילתו, הולך עד מערת המכפלה, שים לב מה זה, טס למערת המכפלה, בודקים את התפילה, רואים שהיא בסדר, מעלים, נותן לו לעלות, יש שם שומר, נותן לו לעלות, זה בסתם יום, לא ביום שישי, כל יום ויום. ואז נותן לו לעלות, היא עולה, משם היא עולה, מגיעה, פוגשת את הרוח, זה נפש עלתה, פוגשת את הרוח. כך לשון הזוהר, ורוח אזיל ומודה לנשמה. הרוח הולך, הוא התקשורת. קו הטלפון, ה-SMSM, בין הנפש לבין הנשמה. אז הרוח הוא מקשר ביניהם, עולה למעלה, ואז הנשמה יורדת ושומעת התפילה של האיש הזה. הוא אומר, מסכן, ככה בצער, ככה הם בצער ישראל פה למטה, אז הוא בוכים שם, בוכה שם ומבכה על הקבר. ואז הנשמה עולה, כתוב שם, ונשמה הודעה לקודשה בריחו. עולה לפני כיסא הכבוד ואומרת הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, יש יהודים למטה פה בצער. יהודים שהילדים שלהם לא התחתנו, שהילדים שלהם לא מחונכים נכון. וזה, ואז והקדוש ברוך הוא מודיע לכולהו צדיק היה וכולהו בען רחמי עליהו. כולם מבקשים רחמים עלינו, תארו לכם מה זה. ואיפה המפתח? השער של גן עדן שנמצא במערת המכפלה. עכשיו, לפעמים בן אדם נוסע עד לא יודע עד איפה, למה לך? לך לחברון. אבל מחר אני מתאר לי שיש שם הרבה אנשים, זה לא מתאים. אז יום אחר, באיזה יום שאתה רוצה? תלך להברון, תעמוד ליד מערת המכפלה, אפילו מבחוץ, תתפלל, כי שם השער של גן עדן, ותגיד, אבא שבשמיים, אתה שומע אותי, תעוררו חמים עלינו, צדיקים, אבות, תתפללו עלינו. ואז האבות עולים למעלה ומבקשים רחמים עלינו. בזכות, והגמרא בבבא מציעא כותבת, לולא תפילת המתים על החיים, לא היו החיים מתקיימים. אז אנחנו הולכים, אנחנו חיים בזכותם. אנחנו מזכירים אותם בכל תפילה. אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב. זכותם תגן עלינו תמיד. אז אומר, לפי המהלך שלמדנו, בוא נמשיך הלאה. והנה אברהם אבינו מגיע, רואה שיצחק עוד לא התחתן, ואז קרא לעבדו, זה כאן ביתו המושל בכל אשר לא. מי זה עבדו, זה כאן ביתו? פשט, אליעזר. אבל מה לפי מדרש הנעלם, מה הוא אומר? תשמע מה הוא אומר. הוא אומר, עבדו זה המלאך ממתת.
שהוא נקרא עבד ששמו כשם רבו. מה זה שמו כשם רבו? יש גמרא בסנהדרין, גמרא בסנהדרין דף למדה אומרת על הפסוק, ואל משה אמר, הלל אדוני אתה ואהרון ושבעים מזקני ישראל. מי אמר למשה? לא כתוב, ואל משה אמר, עלה אליי ההרה, אתה ואהרון ושבעים מזקני ישראל. מי אמר? הגמרא אומרת שמה, ממתת בה שליח מהקדוש ברוך הוא, הוא השר הפנים, ירד למטה ואמר למשה רבנו, הקדוש ברוך הוא מבקש שתעלה אתה ואהרון ושבעים מזקני ישראל, והשתחוויתם מרחוק ושמה תעלו למעלה. אז אם כן, ממתת הוא עושה כל מיני שליחויות. וכן, גם כן, תראה עוד פסוק יש שם בשמות. הנה אנוכי שולח מלאך לפניך לשמורך בדרך ולהביאך אל המקום אשר הכינותי. מי זה המלאך שהוא שולח? הוא לא אומר. הוא לא הזכיר. ובהמשך מה כתוב? ישמר מפניו, אל תמר בו, כי לא יישא לפשעכם. כי שמי בקרבו, זה ממתת שר הפנים. מה פירוש שמי בקרבו? שמו ממתת, אסור לנו להגיד את שמו, אבל ממתת, באותיות מותר, ממתת, רש, וו, נון, כמה זה יוצא גמטריה? 314, נחסוך לכם. ממתת, רש, וו, נון, שש אותיות. מה זה השש אותיות? כל יום בימי החול הוא שולט באות אחת. ביום ראשון במם, יום שני תת, יום שלישי תת שנייה, יום רביעי אות רש, יום חמישי אות וב, הלילה מתחיל יום שישי עד מחר בערב אות נון. מחר בערב שבת אין, הוא לא עובד. אז מי מעלה את התפילות? השכינה בעצמה, הקדוש ברוך הוא בעצמו. תאר לך, כל ימי החול אנחנו מתפללים, מי מעלה את התפילות שלנו? ממתת שר הפנים. ביום שבת הקדוש ברוך הוא בעצמו. זה הטעם, שים לב, שאנחנו נוהגים לומר ביום, בליל שבת, בערבית, אחרי ברכת מעין שבע, קדיש תתקבל, נכון? מה אומרים אחרי זה? מה אומרים? אני לא שומע. מה ההמשך? מזמור לדוד אדוני רועי לא אחסר בנות דשר ביצני עמי מנוחות נעלני. מה הפירוש? מה זה עושה פה הפסוק, הפרק הזה פתאום? אלא אנחנו משבחים את הקדוש ברוך הוא, עכשיו התפללנו ערבית, הערבית הזאת זה תפילה ראשונה השבוע שהקדוש ברוך הוא בעצמו מקבל אותה, לא ממתת. התפללנו היום שחרית ביום שישי והתפללנו מנחה, זה ממתת העלה את זה, אבל עכשיו השם רועי לא יחסר, ולכן אומר לך, טוב החסד הרדפוני כל ימי חיי ושבתי בבית אדוני לאורך ימים. אז זה השכינה, וגם כל השבת עד מוצאי שבת, תפילה של מוצאי שבת עוד פעם ממתת מתחיל. אז זה כי שמי בקרבו, שמי שם שדאי, הוא בתוך הגימטריה של שמו. זה מה שהגמרא שם אומרת בסנהדרין, ששמו כשם רבו. מה זה שר הפנים? לא שר הפנים, יש כאלה קוראים את המדרש, אומר שר הפנים. מה שר הפנים? זה שר הפנים. שר הפנים, מה זה הפנים? יש בידו, כך אומר הזוהר, והרמק הביא את זה פירושו שם, יש לו ספר שהתמונות של כולנו, כל מי שיקום בתחיית המתים רשום שם אצלו, והוא מזהה כל אחד ואחד כי הוא ממונה עליהם. אז הוא בא אברהם אבינו וקרא לו, אמר לו, בבקשה ממך אל תיקח אישה לבני ליצחק. מה זה אל תיקח אישה? אני מבקש כעת, כי הוא ממונה על הפנים של כל אחד ואחד מאיתנו, והוא ממונה להכניס כל אחד לגן עדן למקום שלו.
והרשימה של כולם נמצאת בידו, אז הוא צריך להעלות אותם. בא אברהם אבינו ומבקש ממנו, ולקחת אישה לבני ליצחק. מה הוא מבקש? הוא מבקש, תבחר גוף חדש. ואומר המדרש הנעלם, שאחרי זה, כשנקום בתחיית המתים, כולם יקומו, אז הנשמות יקראו יצחק. כי איך כתוב בפסוק? אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה. זה בזמן תחיית המתים. אז הגוף החדש יהיה יצחק, והנשמה יקראו לה רבקה. לכן כתוב בפסוק, ויביאה יצחק, בפרשה שלנו, ויביאה יצחק האוהלה שרה אמו, ותהי לו לאישה ויאהביה. וינחם יצחק אחרי אמו. זה הכוונה על, הפסוק בא לדרוש, זה היה עם יצחק, אבל הפסוק בא לדרוש, מה יהיה לעתיד, לעתיד לבוא, עוד מעט בקרוב יהיה תחיית המתים, ואז יקומו הנשמות מחודשות, כמו אחרי שינה, אבל יקראו להם יצחק, והגוף הזה שבקבר יקום, לא גוף כזה גשמי, אלא גוף יותר רוחני, יקרא רבקה. ואז המת מקבל נחמה על מה שהיה לו. תארו לכם, 6 מיליון נהרגו על ידי הגרמנים הארורים ושותפיהם, מחשמם. כל הגויים שותפים איתם, גם האמריקאים וגם הרוסים וגם כל ארצות אירופה. כולם שותפים במעל הזה. לא היה הרב וייסמן דן, השם יקום דמו, נסע עד אמריקה. תחנן עליהם, מביא להם מפות של הרכבת שנוסעת לאושוויץ ולדמנחור, לא יודע איזה שמות של שדים יש להם שם. ואמר להם, תפציצו, האווירונים שלכם נוסעים, תפציצו את המסילה, תעצרו את ההשמדה. לא עשו. אמריקאים, יענו ידידתנו. תאיר אותו שם, הוא ישן, הוא רואה בחלום כעת את ביידן. הלו! הבנתם? אז תבינו מה זה הגויים. אז הוא אומר, ולקחת אישה לבני ליצחק. עוד, נגיד עוד איזה מאמר קצר, בזוהר שלח לך, שם כתוב, היה אחד, שמע את זה ממני, חיפש את זה בכל הזוהר של פרשת חיי שרה, ולא מצא. הזוהר דורש את הפסוק, והיו חיי שרה, מה אמר? 100 שנה. מה זה שנה? זה לשון רבים או יחיד? יחיד. 20 שנה, יחיד. 7 שנים, אמר רבים, נכון? מה הולך פה? הכל הפוך. אז הזוהר שם אומר, מן דאיהו זער איהו רב, מן דאיהו רב איהו זער. מי שעשיר גדול, תאר לך כמו טראמפ, כמה כסף יש לו? הם מעריכים 2.5 מיליארד דולר. זה רק מה שכתוב, אבל מה שזה, יש עוד 10 מיליארדים. ותראה אותו עצבני, חמוץ פנים, מסכן, נפלה עליו תרדמה. מה שווה? מנדי הוא רב, הוא כזה עשיר גדול, יש לו בתים מצופים זהב, יותר מהחשברוש. איפה החשברוש כעת בגיהנם יושב ואוכל את עצמו? רואה טראמפ, יש מלון טראמפ באמריקה, היית שם? גם אני לא הייתי. יש שם מלון טראמפ, שהמלון הזה טראמפ הוטל, אתה שומע? טראמפ הוטל, יש שם איזה 50 וכמה קומות, והוא ממשיך לצמוח לגובה, לא משנה, והוא מצופה כולו עריכי זהב. הבינו אותה? עכשיו התברר, עכשיו צילמו גם את החדר האמבטיה שלו, השירותים, הטוטל, זה כמו אולם, יש שם הכל.
והכל מזהב. נו, מה עושה הזהב? הוא אוכל את הזהב? מה יש לו עם זה? כלום. אז אתה רואה מה שווה העולם. האמת, הוא עשה טובות עם ישראל. זה יאמר לשבחו. יעמוד לו בעולם הבא, אין ספק. אבל תראה מה שווה העולם. אומר הזוהר, מדיר וזהר, הוא רב. מישהו קטן, זה הגדול. מדיר ורב, הוא זהר. מישהו גדול, תדעו, זה קטן. לכן אמר, במאה, אמר שנה. בשבעים, אמר שנה. אבל שאמר שבע, אמר שנים. וזה דומה למה שכתוב במסכת פסחים. שמה, רב יוסף, בנו של רבי יהושע בן לוי, חלה. נכון? כך הגמרא מתארת. והתפללו עליו. אין גיד והתפח. פרחה נשמתו למעלה, התפללו עליו, חזרה נשמתו לכאן. אמר לו אביו, מה ראית? שלושה דברים אמר לו. אמר לו, עולם הפוך ראיתי. עליונים למטה, תחתונים למעלה. ושמעתי שהיו אומרים, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. דבר שלישי, הרוגי מלכות, אין כל בריאה יכולה לעמוד בפניהם. אז הנה אתה רואה עליונים למטה. אמר לו, אביב, עולם ברור ראית, זה לא הפוך. אנחנו פה הפוכים, אנחנו הפוכים. כי כאן, אתה לא יודע, אתה לפעמים מכבד איזה מישהו, אתה חושב אותו איזה קדוש, קדוש, קדוש. והוא ברמינן, ברמינן לא עליכם. שם הצילנו. ולא מובא במדרש, אליהו הנביא הולך עם רבי יהושע בן לוי בדרך. והם הולכים, ראו איזה איש אחד מכובד, גדול, ומתנהג בענווה. אליהו הנביא סתף את האף שלו. ושם איזה בושם, וסתף את המטפחת. ועברו כמה קילומטרים עד שהוא... אמר לו, מה קרה? אמר לו, אתה יודע איזה סירחון יוצא מהאיש ההוא? בר מינן, איזה סירחון. אתה לא רואה, אבל אני ראיתי את הסירחון שלו. ואחר כך עברו ליד נבלה, לפני זה עברו ליד נבלה סרוחה, רבי יהושע בן לוי סתם את החותם, אליהו הנביא בכלל לא הגיב. אמר, אני לא הרגשתי ריח. אבל כשעבר ההוא, סתם את חותמו. אז הוא אומר לכן, אנחנו רואים הפוך, כי האדם יראה לעיניים, והשם יראה ללבב. אז זה מדי הוא זהר, יהיו רב. מדי הוא רב, יהיו זהר. אבל מי שחושב את עצמו, מי יודע אני, איזה עולם הבא יש לי, נתנו לי שישי לעלות בשבת, אתה יודע מה זה? ואני עשיתי ככה, ואני בניתי בית כנסת. איזה ארון קודש, תבוא תראה איזה ארון מפואר עשיתי. והוא מתגאה כל הזמן, עשיתי, עשיתי. הוא לא אומר, השם נתן לי, השם עשה. הוא עשה, הוא הכל שלו. יענו טבעו. תדע, זה לא שווה. העיקר בלבד שיכוון ליבו לשמיים. מה אומר אברהם? גר ותושב אנוכי עמכם. יש כמה ביאורים בזה בגמרא. אחד הביאורים, אם לא גר, אני תושב. מה הפירוש? אם לא גר, אני תושב. אמר להם אברהם, אבינו, תקשיבו. אתם מוכנים לתת לי מקום לקבור את שרה? טוב. אם לא, אני אעשה שהכל האדמה תהיה שלי, ולא רק מערת המכפלה, דירו בלקום. כל פלסטין תבנה. אני אכבוש את כל המזרח התיכון יש לי. הקדוש ברוך הוא נתן לי את הארץ הזאת. איך אמר שמה? קום, יתהלך בארץ לאורכה ולרוחבה, כרחה יתננה. מה עשה אברהם אבינו? הלך מצידון ועד אל עריש, בקו ישיר. אז זה נהיה שלו. הלך ברוחב מהים ועד הירדן. מכביש החוף ועד הירדן. בגמרא מובן, מסכת בבא בתרא, אדם שקנה שדה, איך הוא יקנה אותה? שדה גדולה ענקית, כיוון שהלך לאורכה ולרוחבה, נהיית שלו. אמר אברהם אבינו, עד עכשיו לא דיברתי. למה?
אני הייתי 9 ניסיונות עברתי. העקדה זה היה ניסיון התשיעי. עכשיו, קבורה צרה זה הניסיון העשירי. אז עכשיו הוא עובר את הניסיון העשירי. ברגע שאני מקבל את הניסיון העשירי, אוטומט האדמה היא שלי. אז אם לא גר, אתם לא מתייחסים אליי כאל גר, אני אתייחס כתושב, ואני אוציא את כולם, את כל הגויים, את כל האומנון. שמעת? שמעת מה אומר אברהם אבינו? אבל הוא לא עשה את זה, הוא יעשה את זה עוד מעט, הוא יקום מחר בבוקר ויעשה את זה בעזרת השם. אומר החתם סופר, יש לו תשובה נפלאה מאוד, תקשיבו משהו, אתם הישנים, תתעוררו. מביא את זה בשוט שלו ביורה דעה, מביא שמה שהייתה שאלה שמה על גבי קבורה. אז הוא מביא מעשה שהיה בעירו, שמה בהונגריה, היה מריבה עם איזה, עם החברה קדישה. מה היה? נפטר עשיר אחד, אבל לא עליכם בחצי ימיו, והשאיר ילדים יתומים, כולם קטנים. עכשיו זה בעיה, הם יורשים, אבל הם לא יכולים לא למכור ולא לקנות. מה עושים לפי ההלכה? בית דין מורידים אפוטרופוס לרכוש, הוא מנהל את כל העסק, והוא רשאי רק למכור כדי לקנות להם אוכל ובגדים וכל מה שהם צריכים, ועד שהם יגדלו, והקטן ביותר יגדל, ואז מחלקים את הירושה והם הופכים להיות עצמאיים. בינתיים הם תחת הפיקוח והניהול של האפוטרופוס. עכשיו נפטר העשיר והוא עדיין מוטל. אלה ביקשו סכום עתק, 10,000 רובלים בשביל קבר. למה? רצו לקבור אותו באיזה מקום מכובד, וזה ביקשו על זה סכום גדול. אז הוא כותב תשובה על זה, כותב שלא מועיל, אלא אפוטרופוס הוא שזה, ולא יקחו מהנכסים כלום. והוא כותב שמה, כתב מילים חריפות, אני העתקתי 3 מילים משלו, תשמעו מה הוא כותב. הוא אומר, והמה כאפרון נבהל להון, עשה הרוזים, כמו אפרון, ראה כסף, השתגע. גם אלה ראו כסף, השתגעו. אומר, ואני התייצבתי כחומה בצורה כנגדם. תראה מה זה חכם אמיתי, לא פחד ולא ירה ולא חת מהם. עמד מולם כחומה בצורה ואמר להם, תקשיבו, אתם נותנים קבר לעשיר עכשיו כעת? כן. אם לא, אני ותלמידיי נקבור אותו בעצמנו ונראה מה תעשו. כל זה הוא כתב שם בתשובה, פשוט חתם סופר ויורד דעה. אז תראה מה זה צדיק, שאחר כך הם נכנעו מיד, נכנעו. אז זה אומר, זה כמו עפרון, נבהל להון. אחר כך מה הוא אומר? במבחר כברנו כבור את מתיך. מה זה מבחר כברנו? אומר, המדרש אומר, תדע, אם עשיר אומר לך איזה מילה, הוא מתכוון בדיוק הפוך. הוא אומר לך, אני מביא לך סחורה א', א', תיזהר ממנו, הוא מביא לך סחורה הכי דפוקה. הוא אומר, עפרון במבחר כברנו. אומר המדרש, אתה יודע מה היה? וגם הזוהר אומר אותם מילים. אומר עפרון, 3 שנים לפני ששרה אמנו נפטרה, ניסה לחרוש את האדמה הזאת, כי התפתחה, העיר התפתחה, הרי לא אמר הוא, יפקע עליו מזרח תיכון חדש, אז הוא עשה מזרח תיכון חדש. הוא בא עפרון וניסה לחרוש את האדמה. היה חורש, שומע צפירות מהאדמה. בא לחפור את האדמה, שמע צבחות. מה הולך פה? בתוך האדמה, מי נמצא באדמה? אף אחד. אבל רק הוא נוגע באדמה,
מתחיל צעקות, שדים ורוחות, מזיקים. כל סוגי השדים שבעולם הגיעו לשם. ואז הוא התייאש מהאדמה הזאת, השאיר אותה אדמת תרשים. והוא אומר לאברהם אבינו, במבחר כברנו, כבור את מתך. וזה היה לו הפתעה. פתאום בא אברהם, מתחיל לחפור, מביא פועלים, חופר קבר לשרה, שקט! ריח בוסם יוצא. למה? למטה זה גן עדן. בגן עדן יש בסמים, מור והעלות עם כל ראשי בסמים. הזוהר אומר מה שאנחנו קוראים בשיר השירים. מעיין גנים באר מים חיירים ונוזלים מלבנון, כל זה בגן עדן. אורי צפון ובוי תימן, הפהי גני זלו בסמיו. מה יש בגן עדן? איזה ריחות. התחיל לצאת משם ממערת המכפלה. זה השתגע חברון, אומר מה קורה פה? דקה לפני אני באתי לעדור את האדמה, אני שומע זעקות, אני שומע צבע אדום, אני שומע נחש, צפע, פתאום הגיע ועוד כל מיני, ופתאום אברהם אבינו רק שם את המקוש, מוצא ריח בוסם, אמר במבחר כברנו, ומה הוא אומר לו? תראי מה שמו וזכרו. הוא אומר לאברהם, כך אומר המדרש, בני ובנך מהי, כמה? 400. אני לא מבקש הרבה, הוא ביקש הון עתק. בני 400 שקל כסף עובר לסוחר. מה זה 400? איך נהיה 400? תשמע מה אומר, מה אומר המדרש. אומר, אמר לו עפרון, תראה, הוא נהיה גם בעל גמטריאות. הוא אומר לאברהם, בשם שלך יש 5 אותיות, א', ב', ה', ר', וה', מ'. אז איזה אות באמצע? א', ב' מפה, ה', מ' מפה, ר'. ר', כמה זה? 200. אמר לו עפרון, ע', פ', ר', ו', נ'. יש ר' באמצע גם כן. בני ובנך, יעני בני ובנק, יש ר', ר'. תן לי 400. אמר לו, נו, איזה דרשה יפה אמרתי. אבל אברהם אומר לו, יא אהבן, יא מטומטם שכמוך, עפרון הפסיכי. בתורה, תפתח ספר תורה, כתוב עפרון חסר וב. יענו, הוא התמעט, הקדוש ברוך הוא בכוונה עשה. כתב עפרון בתורה, עין פה רשנון, עיפרון. בליבב. אז ממילא אין לו עוד אמצעית, אלא אחת עליק. אז אמר לו, במיוחד כברנו. טוב, אחרי זה מה כתוב? 400 שקל כסף עובר לסוחר. מה המילים עובר לסוחר עושות כאן? מה זה קשור עובר לסוחר? פשט שבכל המדינות בעולם מביאים את השקלים האלה, הם עוברים. יופי, זה כל המדינות מקבלות. מה העניין? מה יש פה? תשמע איזה פירוש נפלא ראיתי היום. הרמב״ם עליו השלום כותב שידוע הדבר, כך נפסק להלכה, והרמב״ם כתב את זה בהלכות עבודה זרה. אסור למכור לגוי זהב. שומע? עכשיו יבוא גוי יקנה ממך זהב, אסור. למה? הוא חשוד, הוא עובד עבודה זרה, ייקח את הזהב הזה, יעשה מזה פסל. הנה, היום אחד אמר לי, אמרתי את זה היום לאיזה מישהו, אמר לי שהוא ראה, לא יודע איפה, שבדיוק באיזה מדינה, לא יודע, ברוסיה, שם ליד בוכרה. באיזה מדינה? יש אחד שם ראש מדינה, חמור, חמורותיים, יש לו כלב, בר מינן, כלב גדול, יש לו איזה שם, שכחתי את השם שלו. שם ברוסית, עשה פסל מזהב בדמות הכלב שלו ושם אותו על הארמון למעלה, יענו הביטו, זהו, שם כלב בן כלב, שם אותו על הגג וככה שכולם יראו וצילמו את זה. אז זה אומר אסור למכור לגוי זהב, למה? ייקח את הזהב,
יעשה מזה פסל. אז הרמב״ם אומר, עכשיו אברהם אבינו היה בבעיה, איך הוא ייתן לו כסף? גם כסף אסור, כסף מתכת, כסף זה גם כן, הוא יעשה מזה פסל. לכן מה עשה? נתן לו מטבעות שהולך בינלאומי, זה מטבע שהולך בכל המדינות. אז מה הבעיה? אין כאן בעיה, למה? הוא לא יתיך את זה. כל הבעיה למה לתת, אסור לתת לו, הוא יתיך את זה בתוך הכלי שיש לו של התחה, ויעשה מזה, כמו שכתוב שם, ויצר אותו בחרת, ויצא העגל הזה, יצא העגל זהב אחר כך. אז נתן לו מטבע עובר לסוחר, לא יכול לעשות מזה שום דבר. זה היה. אחר כך אמר, בקברי אשר קריתי לי, זה בפרשת ויחי כתוב. מה זה אשר קריתי לי? גמרא אומרת, יעקב אבינו, הרי הוא קבר את לאה שם, נכון? הרי יצחק ורבקה נקברו שם. עכשיו במערה יש מקום לעוד שניים. נפטרה לאה, יעקב קבר אותה שם. נשאר עוד מקום אחד. בא עשיו, אמר ליעקב, זה שלי. ועשיו רוצה להיקבר במערת המכפלה, אוי ואבוי. את התמה הזו אתה תכניס במערת המכפלה, אוי ואיך יכול להיות? מה עשה יעקב? ידע שזה עשיו אוהב זהב, אוהב כסף. מה עשה? לקח זהב, עשה אותו כמין קרי, יענו פירמידה, עשה לו מזהב, אמר מה אתה רוצה? את הזהב הזה או אתה רוצה את מערת המכפלה? ואת כל הזהב שהיה לו שם. אמר לא תן לי את הזהב, מיד חתם שטר עם עדים ומחר לו את החלק שלו באדמה. בקברי אשר קריתי לי, קריתי לשון קרי, קרי זה מידה של קור. זה וואה וואה וואה, כמה זה טונות של זהב נתן לו בשביל זה. אומר, מה קרה? הלו, רגע, של קבר אחד, שאברהם אבינו קנה את מערת המכפלה, היה מקום לעוד שלוש זוגות, נכון? היו שם אדם וחווה כבר היו קבורים. עכשיו יש מקום לעוד שש, שש מקומות קברים, עלה 400 שקל כסף. למה יעקב בשביל מקום אחד הוא משלם סכום כזה גדול? זה סכום אסטרונומי. זאת אומרת, לא, עכשיו קבורים כבר אברהם ושרה ויצחק ורבקה וגם לאה אמנו עליה שלום. זה מקום יקר מאוד מאוד מאוד, לכן נתן לו כל כסף וזהב שבעולם, רק שיסתום את הפה, ובכל זאת לא סתם את הפה, עד שקיבל סתירה, ממי? אתה זוכר אותו? חושים בן דן, נתן לו איזו סתירה אחת, העיף לו את הראש. וואו, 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 וואו. אז בקברי אשר קראתי לי. וזה היה פתח גן העדן, לכן כתב רבנו ארי בשער רוח הקודש, שכל הנשמות לא יכולות לעלות למעלה, אלא אם הן עוברות דרך שם. ואז חס הקדוש ברוך הוא עלינו. עכשיו עוד דבר אחד, רבי יעקב רקח, שמעתם עליו, נכון? היה גאון גדול, היה הרב של לוב. הוא קבור שם, זכותו תגן עלינו ועליכם. מקשה, אומר, כתוב, ואברהם זקן בא בימים. מה החידוש? כבר אמר לפני כן, פרשה שעברה, מה קראנו? ואברהם ושרה זקנים באים בימים, נכון? למה חזר וכתב פה עוד פעם, ואברהם זקן? אז הוא אומר, התקשיתי הרבה בקושייה הזאת, עד שמצאתי תירוץ, הקדוש ברוך הוא נתן לו חוכמה, והוא מצא תירוץ. מה התירוץ? כתוב בגמרא שמי שמתעצל בהספדו של צדיק חס ושלום לא מאריך ימים, לא הולך להספד, אומר טוב צדיק הוא נפטר, הוא היה זקן, הוא היה זה, עליו.
אבל אם אדם הולך ללוויה של צדיק או להספד שיש עליו, לפחות להספד, ובוכה שם או מתעורר, מאריך ימים, כך אומרת הגמרא, מאריך ימים. אז אומר אברהם אבינו, כשבכה על שרה, אמנם כתוב שהוא בכה מעט, לבכותה יש כף קטנה, אבל הוא עשה עליה הספד גדול. והגמרא שואלת, מאיכן בא, ויבוא אברהם לספוד לשרה, מאיכן בא? מהר המוריה בא. מה פירוש מהר המוריה בא? הוא אמר, שרה, שרה, אני לא ידעתי מי את, רק היום, כשראיתי איזה בן הבאת לי יצחק, ואיך הוא פושט את צווארו, ואומר לי, אבא, תעקוד אותי יפה, שלא אזוז, ושמי הסכין תיפגם, והקורבן לא ירצה. יצחק היה מוכן להישחט על קדושת שמו יתברך, והוא חיפר עלינו, על כל ישראל. עד היום אנחנו אוכלים את השכר, את הפירות של המעשה של יצחק אבינו. אז תאר לך מי זו צרה, הוא הספיד אותה. כמה שהספיד אותה, האריך ימים. אז אפילו ששרה נפטרה, כתוב ואברהם זקן בא בימים. כך כותב רבי יעקב ורוקח זכותו תגן עלינו, אומר שזה כיוון שהספיד, האריך ימים, ואפילו שהיא גרמה לעצמה, למה אמרה לאברהם אבינו חמסי עליך וכולי, בכל זאת. ועוד טעם הוא אומר, למה היה צריך לשאת אישה? למה יש בהלכה, אם האבא לא עליכם נפטרה אשתו, שומעים? והוא צריך לשאת אישה. מצד שני יש לו בן, והבן הגיע לגיל הנישואין. מי קודם? תגיד אתה, האבא או הבן? ויש לו כסף או בשביל זה או בשביל זה, מי קודם? אני שומע פה מחלוקת, שניכם צודקים. ההלכה כך, אם האבא יכול לעסוק בתורה והוא עוד בריא וחזק ומתפקד, אז באמת הוא קודם. אבל אם האבא כבר זקן וככה תשוש, הוא לא כמו שהיה פעם יכול לחדש חידושים וללמוד תורה כמו שהיה צעיר, אז באמת אנחנו נאמר לו, שלם בשביל הבן, והבן יתחתן קודם, יישאר לך, תיקח אתה גם. לכן אמר פה, ואברהם זקן, כמו שאברהם אבינו ראה שהוא כבר זקנה קפצה עליו, והוא לא כמו שהיה צעיר, לכן אמר לעבדו, בוא, אני רוצה לחתן את יצחק. וראית איזה תירוץ הוא תירץ, זה תירוץ נפלא מאוד. אומר, ויצחק בגבורתו, לכן יצחק קודם. עוד מילה אחת לסיום. ואדוני ברך את אברהם בכל. אומר הגאון החתם סופר, זכותו תגן עלינו ועליכם. שלוש פירושים אומר, יש לי מה זה ברך אותו בכל. אומר פירוש אחד, שאברהם אבינו לימד תורה את כל העולם. לא היה אחד בדורו שאברהם אבינו לא לימד אותו תורה. לא יודע מה היה לו, היה לו מקלטים, היה לו רמקולים, וכולי וכולי וכולי. זה פירוש אחד, בכל, תזכור את זה, תגיד את זה בליל שבת. פירוש שני, אברהם בכל שהיה שמח בחלקו. מה שהיה לו היה אומר תודה רבה, לא רוצה עוד. זה מה שיש, תודה. יש לי כל, זה בכל. פירוש שלישי, אומר ואברהם, השם ברך את אברהם בכל, היה לו שלום עם כולם. כי בדרך כלל מישהו עשיר או מישהו מנהיג, יש לו מישהו שונא אותו, הוא כועס עליו, אחד מקנה בו, אחד נפגע ממנו, לא ייבצר, אין דבר כזה שאין. לא כתוב אצל מרדכי היהודי, מה כתוב? ורצוי
לרוב אחד ולא לכל אחד. לפני כן כולם אהבו אותו, אחרי זה לא כולם. אז גם, אבל אצל אברהם אבינו כולם אהבו אותו, אלא שיעמוד אברהם אבינו והתפלל עלינו יחד עם האבות הקדושים שהשם יתברך ישלח לנו משיח צדקנו בעגלה ובזמן קריב, בנחת ולא בצער. חזקו ואמצו ושבת שלום לכולם. בוא. סיני, סיני לא נקרא ארי שבחבורה ממנו תצא תורה. אדוננו בר יוחאי, מה אמרתם? תמחה כפיים. כך. עוד יד, ביד השנייה, לא, אחד ביד הזאת, אחד ביד הזאת. שלא תפריע לי. מחבריך. תמחה כפיים, נו. שים בקיר. שסזר הקודש, בוא חמוד. איזה ידע, איך קוראים לך? חיים. חיים. יואל. יואל. הנה יואל, הנה צלם אותו. הנה יואל, תסתכל עליו במצלמה פה. תסתכל עליו. מה קרה, לא אכלתם? אין, זה לא בטוח, פשוט תלווה. תן לאבא שישמור. רבי חנניה בן הקשון, ארץ הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו. בחייכון ובמיכון לחדכון את ישראל, פערלה וזמן קריב, ואמרו אמן. יהא שמר הבא מברך לעולם ולמיד מיד ברך, וישתבח ויתפאר ותרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמה דקדושה בריחו יעלה מן כל ברכתה שירתה תשביחתה ונחמתה ואמירן בעלמא, ואמרו אמן. עד ישראל מעל רבנה ותלמידו מעל כל תלמידי תלמידו נעסקין באורי תחיל ושתנדי בהתרה הדין ודי בכל התר ואתר יהיה לנו להון כל מכינה וחזה ורחמה מן קודם הרי שמיה והרעה, ואמרו אמן. יהא שלמה רבה אמין שמיה חיים וסבא ושועה ונחמה שזבה ופעל גול הצלחה וכפרה רווח והצלה עליו כל עמו ישראל, ואמרו אמין. עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמין. שמעו נא רבותינו, הרי אנחנו מבקשים ממעלתכם לתת לנו ולנשותינו ובנינו כל הנדבים אלינו, כל נדרים, שבועות, חרמות, נידויים, נזיפות, ובטל כל כללות, עלות, שמתות, כל דברים רעים, חלמות רעים, פרנות רעים, כל מיני עין הרעיין וכיוצא בהם, כולם ביחד, לצירוף וברשות קודשא ברוך הוא ושכינתה, בדין של מעלה ובדין של מטה, מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם, שרויים לכם, שרויים לכם, שרויים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם. אין כאן נדרים, אין כאן שבועות, אין כאן חרמות, אין כאן שמתות, אין כאן עין הרע, אין כאן נידויים, אין כאן כללות, בין שקילתם אחרים ואחרים שקילו אתכם, בין שקילתם את עצמכם ושתחייבתם שום כללה או חרם או כונם או שום גזרה רעה או חלומות רעים, פתרונות רעים, בין שחלמתם על אחרים או אחרים שחלמו עליכם, כולם בטלים ומוטלים, כל הרס הנשבר, דבר שאין בו ממש, שם שהסכימו ויתנו לכם בדין של מטה, כך יסכימו ויתנו לכם בדין של מעלה, כל הכללות, חלומות רעים, תפכו עליכם ועלינו לטובה ולברכה, וכל מיני גזרות קשות ורעות, וכל מיני חולאים ומגפות, ישלחו על ראש אויבינו ושונאינו, בטורקיה, באיראן, בעזה, ובשמה בצפון, אצל חיזבאללה, בתוך הבונקר שלו, סוריה וכל אויבי ישראל בכל מקום שהם, כדכתיב יהפוך אדוני אלוהיך לך את הכללה לברכה, כאבך אדוני אלוהיך, וכתיב ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים.
חיים כולכם היום, יולי רצון עם רפי, ועליון בין לפניך, אדוני צורים וגועדים. סגורים. חבוד, הרב בויר. שלום הרב בויר. חיים טובים. אמן. כל כך סלע. רעד נצח של רעד.